יוסנג GD 250R. יוסנג הקוריאנית לוקחת את הדגם החדש שלה, ה-X5, שהוא אופנוע נייקד עם כידון רחב, לקחו את האופנוע, הוסיפו לו פיירינג וקליפונים, ידיות נמוכות, והנה יש לנו אופנוע ספורטיבי. אתמול בילינו איתו בהרי ירושלים, נהננו איתו מאוד, התנוחה הקרבית מאוד, סך הכל יש לו יכולות דינמיות לא רעות. בעיר כמובן שקצת פחות נעים עם הקליפונים הנמוכים, אבל סך הכל אופנוע טוב מאוד. הדבר היחיד שקצת מפריע לאופנוע זה העובדה שדרגת ה-250 סמ"ק קצת עבדה בגלל השינוי בדרגות הרישיונות. כרגע דרגת הביניים מאפשרת רכיבה על אופנוע עד 47 כוחות סוס, שאר היצרניות צמחו ל-300 סמ"ק, 390, 500 סמ"ק. בעבר האופנוע הזה לדעתנו יכל היה להתחרות טוב מאוד בדגמים כמו ההונדה CBR 250R או הקוואסאקי נינג'ה 250, אך שלמעשה אין לו באמת מתחרים בשוק, הוא צריך להתחרות בכלים עם נפח גדול יותר. יש פה יתרון מבחינת הוצאות ההחזקה, העובדה שדרגות הביטוח בארץ אנכרוניסטיות ואין להם שום קשר למציאות, ברגע שעולים עם אופנוע מעל לנפח של 250 סמ"ק גם פרמיית הביטוח עולה. במקרה הזה יוסנג מציעה למעשה הוצאות החזקה זולות יותר, שכן הביטוח יהיה זול יותר מהמתחרים.